שלום לכולם, לי קוראים דוקטור זאב וינדפיימר, אני מנהל רפואי של טרם בית שמש, ואני גם התעסקתי להרבה שנים עם הצד המשפטי של טרם. ברצוני בהרצאה זו להעביר לכם הרצאה על Risk Management בטרם. במילה אחת, ההרצאה היא לדבר על התביעות שקיבלנו, מקרים שנתבענו בשנים האחרונות, והמטרה של ההרצאה הוא לכל הרופאים, וזה גם רלוונטי לצוות הפארה-רפואי, לפרמדיקים, לאחים ולאחיות, איך פשוט לא לקבל תביעה. הדרך שנעשה זו זה פשוט לעבור על המקרים שכן קיבלנו תביעות, ולהבין איפה הסיכון עומד, ולנסות להבין איך לא לקבל תביעה. זוהי מטרת ההרצאה. לפני שנכנסים לבשר של ההרצאה, ל-technical aspects, חשוב להגיד שזה מאוד פשוט. האמת היא שאפשר לא להעביר הרצאה ולא לדבר על המקרים שקיבלנו תביעות. אם אתה זוכר שבכדי לטפל בחולה, הרי אנחנו בביזנס של רפואה, אנחנו מתעסקים ברפואה. מה שצריכים לזכור שאם אתה באמת מטפל בחולה כאילו שזה אתה או כאילו שזה בן משפחה, אז הסיכון או הסיכוי חס ושלום לקבל תביעה הוא כמעט אפס. ואהבת לרעך כמוך. עם כל מקרה, לא משנה מתי ולא משנה מי ולא משנה מה הפרזנטציה של החולה, אם אתה זוכר את הפסוק ואהבת לרעך כמוך, הסיכוי שתקבל תביעה הוא אפס. זה הדבר הכי חשוב, ואפשר באמת הלוואי והיינו יכולים לסיים את ההרצאה הזו אם כל אחד היה זוכר את זה. הדבר השני הוא גם מאוד פשוט, במילה אחת, סמייל. ברגע שאתה מטפל בחולה, לא משנה מי הוא, לא משנה למה הוא בא, לא משנה מתי הוא בא, סמייל, לחייך, להיות נחמד לחולה, לטפל בחולה כאילו שזה אתה. זה לא רק פתגם וזה לא רק אמירה, אלא גם יש ספרות שעומד מאחורי זה, שכביכול מקרים שהרופא עשה טעות, ושאלו את החולה, את המטופל, למה לא תבעת את הרופא, ואמרו, הסיבה שאני לא תובע אותו, זה בגלל שהוא היה נחמד. אני הרגשתי שהוא בעדי, ואני מוותר על התביעה, או אני סולח על הטעות בגלל שהוא היה נחמד. אז אני משאיר את זה כאן, ואהבת לרעך כמוך, ולחייך ולהיות נחמד לכל המטופלים. בכל זאת צריכים לדבר על תביעות, ושוב מטרת ההרצאה היא איך לא לקבל תביעה בטרם, והאמת היא שזה שייך גם לקריירה ברפואה, גם מחוץ לכותלי טרם. אנחנו יודעים שיש לנו בעיה, אנחנו יודעים שברפואה לפעמים נתבעים, לפעמים מקבלים תביעות, התביעות הן לפעמים ובהרבה מקרים הן קשות. מה זאת אומרת? יכול להיות שהמקרה הוא לא כל כך קשה, יכול להיות גם שכן, אבל זה לוקח זמן, יש לזה מחיר פסיכולוגי, וזה גם מוכרח בספרות מחיר פסיכולוגי לרופא, זה עולה בסופו של דבר כסף, גם אם אתה מנצח בתביעה זה עולה כסף, זה לוקח הרבה זמן. מהי הסולושן? מהי הפתרון לבעיה הזאת? הפתרון לבעיה הזאת חלקו הוא בהרצאה הזאת, וזה להבין איפה עומד הבעיה, איפה יש בעיה, איפה ספציפית באיזה מקרים אנחנו עלולים לקבל תביעה, ואם אנחנו יודעים שבמקרה הספציפית הזה הסיכון לתביעה היא גבוה, אז אפשר להגן על עצמך. עוד פעם, problem, lawsuits occur, solution, צריכים להבין איפה הבעיה עומדת. קצת רקע לקבל תביעות רפואיות ספציפית בארץ. So you don't want to be sued, אתה לא רוצה לקבל תביעה. קצת שאלה, כמה רופאים יש היום בארץ? ואני אומר לכם שבשאלות ובתשובות שהכנתי כאן, אנחנו נראה איפה הבעיה, ואנחנו נראה מה המגמה של תביעות רפואיות בארץ. אז אם אני מסתכל כמה רופאים יש היום בארץ, כרגע ב-2020 יש 28,000
רופאים בארץ. אם אני שואל את עצמי כמה עורכי דין יש היום בארץ, כמובן, לא יודע, לצערי או לטובה, זה לא דיון פוליטי, אבל זה דיון משמעותי. עורכי דין יש היום כ-80,000. עכשיו כמובן זה לא אומר שכל עורך דין מחפש כל רופא או כל עורך דין תובע רופא, אבל אפשר להבין מהמספרים שמבחינת תביעות רפואיות או מבחינת מצב המדיקו-לגלית אנחנו בבעיה. כמובן חלק מהעורכי דין מגינים על הרופאים. עכשיו בוא נגיד שזה היסטורית, אני שואל את עצמי כמה עורכי דין חדשים יש כל שנה וכמה רופאים חדשים יש כל שנה, ואני מדבר עכשיו על 2020. זה מספרים של משרד הבריאות ב-2020, יש 600 רופאים חדשים שלמדו בארץ השנה שסיימו, 879 רופאים שלמדו בחוץ לארץ ועברו את המבחנים, סך הכל 1,480 רופאים חדשים בשנה זו שהיו בארץ. אם אני מסתכל על עורכי דין חדשים, יש לנו כ-3,000. שוב, זה מספרים אחרת. הסיבה לכך, יש כל מיני סיבות, אבל זה המציאות. שוב, זה רק להסב את האוזן שלכם. זה לא אומר כמובן שכל עורך דין מחפש כל רופא או תובע כל רופא. אם אנחנו מסתכלים על מספרים של כמה שקלים המערכת הבריאות מוציא על תביעות, על בעיות משפטיות או בעיות מדיקו-לגליות, פה הסטטיסטיקה היא קצת ישנה, אבל רואים שב10 השנים בין 2005 לבין 2015 המיליוני שקלים ששילמו מערכת הבריאות הציבורית בשל תביעות הוא עולה בהרבה, כמעט כפול. ב-2005 היה 138 מיליון וב-2015 היה 262 מיליון. שוב, זה רק רקע להבין את הבעיה וגם להבין את הכיוון. אם אני שואל את עצמי, כמעט אנחנו כולנו למדנו או שחושבים שהבעיה בתביעות רפואיות הוא זה שאנחנו לומדים מהאמריקאים, מארצות הברית. האמת היא שהכיוון שם הולך בכיוון הפוך. מה שבארץ המספרים עולים, גם התביעות עולות וגם המספרים שמוציאים מיליונים השקלים שיוצאים על תביעות רפואיות עולה. בארצות הברית, אם אנחנו מסתכלים באותו שנים שהסתכלנו בארץ ב-2005 עד 2015 וממשיכים, אנחנו רואים שמגמת הכסף שמוצאים על תביעות יורד. כל זה פשוט רקע להבין שיש לנו בעיה, יש לנו בעיה במערכת הרפואית בארץ, יש לנו בעיה גם בטרם, ותכף נדבר ספציפית על טרם, אבל בכדי להבין את הבעיה, אני כרופא וכל אחד שמתעסק ברפואה בארץ צריכים להבין איפה הבעיה. שאר ההרצאה היא על טרם עצמה, איפה טרם קיבלו תביעות בשנים האחרונות, ואיפה אנחנו צריכים להבין כשאנחנו מטפלים בחולה באמצע משמרת, המקרה הזה הוא מסוכן, המקרה הזה לא מסוכן. כשאתה נכנס למשמרת זה כמו שאתה נכנס לשדה מוקשים. כמובן, לפני שאתה נכנס לשדה מוקשים, כמובן אני ממליץ לא להיכנס לשדה מוקשים, אבל לפני שנכנסים לשדה מוקשים צריכים לדעת איפה המוקשים. Where are the mines? Danger mines. אם אתה יודע, המקרה הזה לדוגמה הוא מסוכן, המקרה הזה הוא פחות מסוכן מדיקו-לגלית, אז אפשר לקבל החלטות איך לתפקד. קצת סטטיסטיקה על תביעות ספציפיות בטרם, וזה תביעות שקיבלנו בשנים האחרונות. אם אני מסתכל פר שנה אנחנו מקבלים משהו כמו בין 5 ו-6 תביעות. מבחינה סטטיסטית זה יחסית נמוך ואנחנו שמחים על כך. תכף נדבר על הסיבות שזה נמוך, אבל אני מדבר בהשוואה לבתי חולים, אולי גם לקופות החולים, אבל סטטיסטית זה יחסית נמוך, וכמובן זה יחסית נמוך אם אני מסתכל על מספר החולים הגבוה
שאנחנו רואים. אנחנו רואים המון חולים, יש לנו המון סניפים, ואנחנו רואים כ-800,000 חולים או יותר בשנה, ועם המספר הזה, תביעות 5-6 לשנה הוא טוב. אז אנחנו שואלים את עצמנו למה אנחנו מקבלים, ואנחנו שמחים על כך, למה מקבלים יחסית מעט תביעות, והסיבות הן כמה. א', review, אנחנו עוברים על המקרים, לא רק הרופא בשטח עובר על המקרה, אלא רופאים בכירים, כוננים עוברים על המקרים ומבינים איפה הבעיה. אם יש בעיה ואם יש מקרה שהוא יכול להיות מסוכן, אנחנו מתקשרים לחולה, כמובן לא בכל מקרה, אז האחריות הוא גם על הרופא עצמו, אבל אנחנו מתקשרים, אנחנו נהיים בקשר עם הרופא משפחה, מי שנשלח למיון אנחנו לפעמים בקשר עם אותו חולה. עוד סיבה, lower risk cases, אנחנו כן רואים בטרם סטטיסטית מקרים שהסיכון שלהם לקבל תביעה הוא יחסית פחות, כמובן אנחנו לא חדר ניתוח ואנחנו לא עושים ניתוחי לב, אנחנו לא מתעסקים עם ניתוח קיסרי ואין לנו neonatal intensive care unit, איפה שסטטיסטית יכול להיות יותר תביעות. עוד סיבה זה radiology oversight, כל צילום עובר פענוח של רופא בכיר, של מומחה ברדיולוגיה, ואם הרופא בשטח פספס נמצא בצילום, אז יש עוד זוג עיניים שמסתכלים על הצילום, וזה הרבה פעמים מציל אותנו. יש גם עוד סיבה ש-higher risk cases are referred, זאת אומרת, אם יש מקרים שהם כן יותר מסוכנים, יש לנו שיתוף עם הסיכון, עם הבית חולים. מישהו מגיע עם MI, זה לא שאנחנו מטפלים ב-MI מאלף עד ת' בטרם, אנחנו מתחילים את הטיפול והוא נשלח לבית חולים. אותו דבר כמו עם מקרים אחרים מסוכנים. משהו כמו 6-8% מהמקרים, ואלו המקרים היותר מסובכים נשלחים למיון מטרם. עוד דבר שהוא מאוד חשוב בכל מערכת, ואנחנו עושים את זה בשנים האחרונות, ובכלל אנחנו עשינו את זה בטרם בשיטה מאוד טובה, we learn from our mistakes, אנחנו לומדים. חלק ממה שאני מנסה לעשות בהרצאה זה בדיוק זה, איפה שקיבלנו תביעות, ולא רק תביעות, איפה שעשינו טעויות רפואיות, איפה שהתוצאה לא הייתה מה שאנחנו היינו רוצים, אנחנו לומדים מזה. זה חלק מהחיים וזה חלק מאוד חשוב של רפואה. עכשיו אנחנו נעבור על המקרים עצמם. אנחנו נעבור על המקרים שהיו תביעות בטרם, ולכן זה חשוב לכל רופא וגם לכל מישהו בצוות הפארה-רפואי להבין איפה היו התביעות ולהבין איזה מקרים לא לפספס. שאר ההרצאה הוא פשוט רשימה, וזה לא סתם רשימה שאני המצאתי, זה רשימה של התביעות שהיו בשנים האחרונות. עכשיו אני לא יכול לכלול כל מקרה, אבל במקרים שאני אדבר איתם עכשיו, וזה משהו כמו 15 מקרים, משהו כזה, אולי טיפה יותר, וזה כותרות, זה לא המקרים עצמם, אבל במקרים האלו אני כולל את משהו כמו 90% מכל התביעות בקטגוריות כמובן שהיו בטרם. אז lessons learned, cases not to miss. אז בואו נעבור על המקרים ואלו כותרות, אבל לכל אחד אני אביא מקרה ספציפית, ואני באמת רוצה שכל מי שמקשיב להרצאה הזו יחשוב על המקרים שהוא ראה, הוא או היא ראו בטרם, וכדי להגן על עצמכם. בואו נתחיל מההתחלה. Lacerated tendon finger. בשנים האחרונות קיבלנו לא מעט תביעות על מקרים שמישהו בא עם חתך, כמובן חתך זה משהו שכיח שאנחנו רואים בטרם, ומקרים שהרופא תפר את החתך אלא פספס חתך ברצועה. זה יכול להיות בדרך כלל זה ביד, תיאורטית יכול להיות גם באצבעות של הרגל. אז מישהו שוב בא עם חתך, ראית את החתך, תפרת את החתך, אבל לא בדקת מספיק טוב ולא ראית שהיה חתך גם של הרצועה. זה המקרה. איך אנחנו נלמד מזה? מה ה-lesson? מה הפתרון? או איך לא לפספס? קודם כל, כל מי שבא עם חתך באצבע.
צריכים לבדוק בצורה מאוד טובה את התפקוד של הרצועות. יש גם פופ-אפ במערכת בכדי לעזור לכם לא לפספס את התיעוד של הרצועות. אם לא יודעים לעשות את זה, תלמד לעשות את זה. בפלקסור טנדינס באצבעות יש בכל האצבעות שתי רצועות, שתי טנדינס, הפלקסור דיג'יטורום סופרפישיאליס ופלקסור דיג'יטורום פרופונדוס, ובאקסטנסור טנדינס יש אחד. צריכים לדעת חתכים שנקראים, שקורה מסכין, הרבה פעמים זה סכין יפני, אבל יכול להיות גם סכין של המטבח, כל סכין שקוראים מסכין או שקוראים מזכוכית, סטטיסטית יש להם סיכוי יותר טוב שיהיה חתך של הרצועות, וצריכים לבדוק טוב טוב. חוץ מהבדיקה מאוד חשוב ה-follow-up. אם אתה אומר לחולה, הנה תפרתי לך, הכל יהיה בסדר, יאללה תלך הביתה, זה בעיה. אם יש לך כל חשד שיכול להיות חתך של הרצועה, צריכים להגיד לחולה במפורש ולתעד את זה, שיכול להיות חתך של הרצועה, ולהגיד לו שהוא חייב להיות במעקב של אורתופד. ולכן אם פספסת חתך של הרצועה, וזה יכול לקרות, אתה לא אמרת לו יאללה הכל יהיה בסדר, אתה אמרת לו שאתה חייב מעקב, אתה תיעדת שאתה אמרת לחולה שאתה חייב מעקב של אורתופד בכדי לבדוק את הרצועות. כמובן אם יש חתך שאתה כן מאבחן של הרצועה, אז זה מקרה שאתה פשוט שולח למיון, ואז אתה מוריד את הסיכון. מקרה שני, foreign body suspicion. קיבלנו לא מעט תביעות במקרים שמישהו בא שוב עם חתך, והרופא תפר את החתך, אלא מה? הוא השאיר בתוך החתך גוף זר. זה יכול להיות מתכת, זה יכול להיות זכוכית, זה יכול להיות עץ, זה יכול להיות פשוט אדמה, חול, מה שזה לא יהיה. דרך אגב, התביעות שאני מדבר עליהם עכשיו, או לא מצבים שאני מדבר עליהם עכשיו, הם לא רק של טרם, אלו תביעות שכיחות בכל העולם של רפואה דחופה, גם במחלקות של רפואה דחופה בארץ וגם בחוץ לארץ. אז אלו מקרים לא רק לטרם. איך אנחנו מגנים על עצמנו ב-foreign body suspicion? הדרך הוא כמובן לדעת שכל חתך יכול להיות מעורבות של גוף זר, לבדוק בבדיקה פיזיקלית האם יש מעורבות של גוף זר, אם יש חשד לגוף זר והוא משהו שהוא רדיו אופק שאפשר לראות בצילום, לדוגמה זכוכית, לדוגמה מתכת, לדוגמה כל דבר אחר שאפשר לראות בצילום, אז לעשות צילום. עוד דבר שגם כאן, לא לפחד להגיד לחולה, אני עשיתי את מיטבי להוציא את הגוף זר, אלא עדיין אני לא יכול להיות בטוח שאין גוף זר, ולכן אתה צריך מעקב בקופת חולים, ואתה צריך מעקב של אולטרסאונד ולהסתכל שאין גוף זר. אם אתה אומר את זה לחולה, אם אתה מתעד את זה בתיק, אז אתה לא תקבל תביעה. שוב, אלו מקרים שקיבלנו תביעות בגלל שהרופא לא עשה את זה. דבר שלישי שהוא קטגוריה שקיבלנו לא מעט תביעות, וזה לא רק בתביעות אלא בטעויות רפואיות, וזה מוכרח פעם אחרי פעם בספרות, וגם אנחנו שמנו גם פופ-אפים, שמנו גם חסימות במערכת פרפר בכדי לא לשחרר חולים ככה, זה טכיקרדיה. לא לשחרר חולים הביתה אם יש להם טכיקרדיה שלא ידוע מה הגורם של הטכיקרדיה. הלסן, הפתרון או מה שצריכים ללמוד מזה, מאוד פשוט, do not discharge טכיקרדיה. לא לשלוח הביתה מישהו עם טכיקרדיה. מה זאת אומרת? שלפעמים אתה תשלח למיון, וגם מי שעובד במיון יודע את זה, לפעמים יש גם מקרים שאתה מאשפז את הבן אדם, או שאתה שולח אותו מטרם למיון, לא בגלל שיש הבחנה ספציפית, אלא בגלל שהוא טכיקרדית, ואתה לא יודע למה טכיקרדית. אם אתה שולח הביתה אנשים עם טכיקרדיה בלי סיבה שאתה מבין למה יש להם את הטכיקרדיה, אז אתה משחק עם אש. לא לעשות את זה. שוב, קיבלנו תביעות ספציפית על זה שהיו תוצאה גרועה, וכשאנחנו הסתכלנו, לא קיבלנו תביעה ספציפית בגלל ששלחו הביתה טכיקרדיה. אנחנו קיבלנו תביעה שהבן אדם נפטר מספסיס, או נפטר
מהתייבשות, ואנחנו מסתכלים אחורה, הרופא שלח את החולה הביתה כשהוא היה טכיקרדית, לא לעשות את זה. עוד סיבה שהוא ספציפית או מיוחד אולי לארץ, אבל לצערנו קיבלנו תביעות ככה, referral before שבת on שבת. אנחנו צריכים להבין את התרבות של במדינתנו לטוב כמובן, וגם להבין איפה המכשולים. לפעמים יש לנו אוכלוסיות שלא רוצות ללכת למיון בשבת או חג. אנחנו למדנו מתביעות שהיו מקרים שאנשים לא הלכו בגלל שזה קרוב לשבת או בגלל שזה היה שבת. הפתרון והשיעור שלמדנו הוא שצריכים להתייחס לרפואה גם בערב שבת וגם בשבת כאילו שזה יום שלישי, כאילו שזה כל יום. אם הבן אדם הזה מיועד למיון או להתאשפז ביום שלישי, אז גם אם זה שבת וגם אם זה חג, לשלוח אותו לבית חולים. אותו דבר גם מבחינת הדרך בכדי לשלוח את הבן אדם למיון. אם ביום שלישי היית שולח אותו באמבולנס, אז גם בשבת לשלוח אותו באמבולנס. היה לנו מקרה, זה כבר לפני הרבה שנים, אבל מקרה שהרופא כן נתן הפניה למיון לילד שהיה מיובש, וזה היה שבת, וההורים במקום ללכת ברכב או במונית או באמבולנס, הלכו ברגל מאחד מהסניפים של טרם למיון, וזה היה הליכה ארוכה, ולצערנו היה הידרדרות של הילד, והילד בסופו של דבר, זה היה תינוק, בסופו של דבר נפטר, לצערנו הרב. אז שוב צריכים להתייחס מבחינה רפואית להפניות בשבת, כאילו שזה לא שבת. עוד קטגוריה שאני רוצה שאתם תשימו לב, זה gastric bypass patient. ניתוחים שעברו, חולים שעברו ניתוח מעקף לקיבה. אנחנו יודעים שהאנטומיה של המערכת העיכול של חולים אלו השתנה, ולכן הבדיקה הפיזיקלית של הבטן שלהם הוא לא כמו בדיקה פיזיקלית של כל בטן אחר. מאוד פשוט, מישהו שעבר בעבר gastric bypass ומגיע עם תלונות משמעותיות של הבטן, החולים האלו הם בסיכון. מה זאת אומרת? הסיכון הוא שאתה כרופא לא יכול לבדוק להם בצורה טובה את הבטן עם בדיקה פיזיקלית. ולכן, כל מישהו שעבר gastric bypass ויש לו תלונה של הבטן, בדרך כלל הם צריכים CT של הבטן בכדי להבין מה קורה שם. שוב, כמובן יש יוצא דופן, וכמובן מישהו עם gastric bypass יכול להגיע גם מסיבות אחרות, יכול להגיע עם נקע בקרסול או בעיה בראייה או כאב ראש. אני לא מדבר על זה. אני מדבר שקיבלנו תביעות לחולה שעבר בעבר gastric bypass ויש לו תלונה משמעותית בבטן, חשבו שהוא בסדר ושלחו אותו הביתה בטעות. מי שיש לו gastric bypass ויש לו כאבי בטן, בדרך כלל צריך CT, ולמה אני מתעכב על זה? בגלל שגסטריק bypass אנחנו יודעים ברפואה שזה קורה יותר ויותר, עושים יותר מהניתוחים האלו, אז אנחנו נראה יותר חולים. עוד דבר, וזה אולי מיועד יותר לצוות הפארה-רפואי, אבל צריכים לדעת שבאינג'קשן סייטס, כשאנחנו נותנים תרופות IM, לדוגמה וולטרן, צריכים לבדוק א' המיקום שאנחנו נותנים את זה, שאנחנו לא נכנסים למקום שלא צריכים להיכנס, או לכלי דם או לעצב, וגם צריכים לנקות את המקום טוב טוב, פשוט לנקות את זה עם אלכוהול. לחשוב כל פעם שאתה נותן וולטרן, והרי אנחנו עושים את זה כל יום הרבה פעמים, מבחינת הסטטיסטיקה, מתישהו אם אתה עושה מספיק, אז כן יהיה סיבוך. מה הסיבוך יהיה? הסיבוך יכול להיות סלוליטיס, הסיבוך יכול להיות נזק למשהו שיושב מתחת לאיפה שאתה שם את המחט. ולכן לא משנה אם זה פעם ראשון שאתה עושה את זה במשמרת, או פעם עשירית שאתה עושה את זה במשמרת, clean very well obsessively. פשוט לקחת עוד 20 שניות, לחשוב אולי זה יהיה המקרה שיהיה סלוליטיס, ולנקות מאוד טוב לפני שנותנים תרופות IM.
עוד קטגוריה שקיבלנו תביעות, ושוב אני מזכיר לכם, אני לא מדבר בשמיים, אני מדבר על תביעות שאני בעצמי התעסקתי איתם בשנים האחרונות. Neonates who are very sick, תינוקות שהם מאוד חולים, לא לשלוח אותם למיון ברכב או באוטובוס, זה נשמע מוזר, אבל היו מקרים גם של ילדים מאוד חולים. אתה כרופא חושב, לו זה היה הילד שלי, הייתי טס איתו לא יודע, במסוק או באמבולנס, אבל החולים לפעמים רואים את זה אחרת, או ההורים של החולים לא מבינים והם נוסעים באוטובוס. זה נשמע מופרע, אבל זה קרה. ילדים קטנים אנחנו יודעים שהם יכולים להידרדר במהירות. היה מקרה של מנינגיטיס באחד מהסניפים ששלחו אותם ברכב למיון, בצדק שלחו אותם, הבעיה היא שהיה הידרדרות והילד כמעט היה על סף מוות כשהוא הגיע למיון בגלל שהוא הגיע ברכב ולא באמבולנס. אם יש תינוק מאוד חולה, פשוט לשלוח אותו באמבולנס, זה הסיבה שיש אמבולנסים. אני ממשיך עם עוד כמה מקרים לא לפספס, ושוב אני מזכיר, אלו מקרים שהיה לנו תביעות בטרם. אם מבינים את הקטגוריה ואתה מטפל בחולה כזה, והרי כולנו מטפלים בכל הקטגוריות האלו כל יום, אתה תבין איפה לא לפספס. הקטגוריה הבאה שאני רוצה לדבר עליו הוא Missed Appendicitis. זה שכיח בעולם התביעות של רפואה דחופה, לא רק בטרם אלא במחלקה לרפואה דחופה בכלל, בארץ ובעולם. והסיבה היא שאפנדיציטיס הוא קל לפספס. בהתחלת אפנדיציטיס יכול להיות פשוט כאבי בטן, יכול להיות כאבי בטן דיפוזיים, יכול להיות שהבן אדם יחסית נראה בסדר, בהתחלת המחלה, לפעמים גם בסוף המחלה, הספירת דם יכול להיות בסדר. איך אנחנו לא נפספס אפנדיצית? הדרך שלא נפספס אפנדיצית, שמנו לכם גם במערכת פרפר פופ-אפ, אבל צריכים להבין את זה. מי שבא עם כאבי בטן, ואפילו אם יש חשד מאוד נמוך לאפנדיצית, צריכים להסביר לחולה. אם כמובן יש חשד גבוה ואתה באמת חושב שזה אפנדיצית, כמובן שולחים אותם למיון. אבל אם יש חשד מאוד נמוך, זה בסדר לפעמים לשלוח הביתה, אבל אתה צריך להסביר לחולה. אני חושב שכרגע אתה בסדר, אני לא חושב שזה משהו מסוכן, אבל התחלה של אפנדיצית לפעמים מתבטא ככה, ולכן אם יש עוד כאבים, אם יש חום, אם הכאבים עוברים לצד ימין, לחזור לטרם, להסביר להם את זה ולתעד שהסברת. עוד קטגוריה זה שטיפות של האוזניים. זה נשמע משהו מאוד בנאלי, זה נשמע משהו מאוד פשוט, אבל לפני שעושים שטיפה של אוזן, להסביר לחולה שזה קצת כואב, להסביר לחולה שזה יעשה סחרחורת, וזה מיועד למי שעושה את זה, גם אם זה צוות הפארה-רפואי וגם אם זה הרופא, לעשות את זה בעדינות, אוקיי? לא לעשות את זה, ואנחנו יודעים מהספרות שאם כן עושים את זה בעדינות, אין חשד שתעשה פרפורציה של הטימפניק ממברן, של התוף של האוזן, אבל אם עושים את זה לא בעדינות, אז זה כן יכול להיות בעיה, אז כן לעשות את זה בעדינות. אנחנו עוברים אולי מהקל למשהו שכיח ומסוכן, Missed MI. הרי אנחנו יודעים שגם בעידן הנוכחי, וגם ברפואת דחופה בכלל וגם בטרם, יש מקרים שמפספסים MI. אתה שואל את עצמך איך אפשר לפספס MI, הרי זה ברור ב-EKG. המקרים שאנחנו עברנו, היו כמה קטגוריות שפספסנו MI, ומבחינת תביעות זה לצערי יחסית שכיח. איך פספסנו MI? אז היו מקרים שהם היו obvious, זה היה ב-EKG ברור שזה MI, ואפילו הרופא הבין שזה MI, אלא הוא אמר, יש לו כאבים בחזה, יש לו MI, מאוד חשוב לעשות טרופונין, בוא נשאיר אותו כמה שעות לעשות טרופונין. כמובן זה טעות, וזה בסופו של דבר היה תביעה, וזה בלגן שאנחנו לא רוצים להיכנס אליו. זה דבר ראשון. דבר שני, לפעמים היה שינוי ב-EKG, אלא הרופא לא הסתכל ולא השווה את ה-EKG ל-EKG הקודם.
וקיבלנו תביעה בזה שהיה לנו במערכת שלנו אק"ג קודם, הרופא לא הסתכל על אק"ג הקודם ופספס שינויים, ולכן כל מי שהוא בא עם כאבים בחזה צריכים להסתכל ולהשוות ל-אק"ג ישן. עוד קטגוריה של MI שפספסנו זה מישהו שהגיע עם כאבים ברום הבטן ולא כאבים בחזה והיה לו MI, יכול להיות מקרה או היה מקרה שנתנו לו משהו נגד הכאבים בבטן, נתנו לו מלוקס וגסטרו ואז הוא הרגיש יותר טוב, שחררו אותו ולא עשו אק"ג ופספסו MI. לכן אנחנו למדנו, כמו שאמרתי לפני כמה דקות, לומדים מהטעויות שלנו, למדנו מהמקרה הזה ויש פופ-אפ שכל מישהו מגיע עם כאבי בטן עושים לו MI. עוד קטגוריה של פספוסים שהיו תביעות, Transfer between clinics. ברגע שאתה מעביר חולה בין סניף לסניף אחר, אתה לוקח סיכון. אתה צריך באמת לקבל את ההחלטה הזאת בכובד ראש. אם מישהו לא יציב, או יכול להיות לא יציב, או יכול להיות איזושהי הידרדרות משמעותית בין העברה של סניף אחד לסניף השני, אני ממליץ פשוט לא לעשות את זה. לשלוח אותו למיון, לשלוח אותו לבית חולים, ועדיף עם אמבולנס. יש לנו פרוטוקול ספציפית על זה, אני מבקש מכם לעבור על הפרוטוקול, לא מטרת ההרצאה הזו לעבור על הפרוטוקול, אבל פה זה המטרה לדבר על היגיון, ולהבין שהיו פספוסים והיו תביעות במקרים אלו. אם יש לך חולה שיכול להידרדר, לא לשלוח אותו ברכב שלו מסניף אחד לסניף השני בגלל שסניף אחד נסגר, פשוט לשלוח אותו למיון. כמובן אם יש שאלות להסתכל בפרוטוקול, ואם יש שאלות כמובן אפשר גם בזמן אמת לדבר עם הכונן. עוד מקרה שכיח שקיבלנו תביעות, Missed Testicular Torsion. שוב, לא רק בטרם אלא בעולם של התביעות של רפואה דחופה. איך לא לפספס Testicular Torsion, גם לזה שמנו פופ-אפס. פה גם מאוד פשוט, ויש עוד כמה שקופיות בעוד כמה דקות, אבל מי שמגיע, גבר שמגיע עם כאבים באשך אחד שהוא אקוטית, זה מאוד פשוט, לא צריכים לחשוב כל כך על זה. Unilateral, acute, testicular pain, צריך אולטרסאונד, נקודה. Unilateral, acute, testicular pain, צריך אולטרסאונד. אם יש מקרה כזה שמגיע לטרם, לשלוח אותו למיון לעשות אולטרסאונד. אם אתה עובד בסניף של טרם שיש אולטרסאונד לידך, אז מה טוב, אפשר גם לעשות את זה בטרם. אם לא, אלו מקרים שצריכים לשלוח למיון. אנחנו ממשיכים עם הרשימה ואנחנו כמעט לקראת הסוף. ה-Pediatric Assessment Triangle. לצערי הרב היו כמה מקרים בשנים האחרונות ששלחנו הביתה ילדים שכביכול חשבנו או שהרופא חשב שהם בסדר והידרדרו בבית או לצערנו הרב אפילו מתו בבית. אנחנו שמנו גם בטריאז' למערכת הפארה-רפואית וגם לרופאים בהתחלת הבדיקה של ילד Pediatric Assessment Triangle. זה לא משהו שאנחנו המצאנו, זה מוכרח בספרות שילד שיש לו Pediatric Assessment Triangle לא תקין הוא בסיכון, וזה לא משהו רק לעשות צ'ק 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 תיעדנו, זה משהו לבדוק את הילד, לחשוב ילד שלא עומד בקריטריונים של Pediatric Assessment Triangle תקין, מקומו זה לא טרם וצריכים לעבור על זה, להבין את ה-Pediatric Assessment Triangle בצורה טובה ולא לשחרר הביתה. עוד קטגוריה שפספסנו זה נומותורקס. אנשים שמגיעים עם חזה אוויר, עשית צילום חזה, לא הסתכלת בצורה מספיק טובה על הצילום חזה, שלחת אותו הביתה והיה לו פנומותורקס. למען האמת, אלו מקרים פחות תביעות, אלא יותר תלונות, או אפילו הייתי אומר בושות, שאתה שולח מישהו הביתה עם פנומותורקס. הדרך לא לפספס את זה, הלסן, הדבר שצריכים ללמוד, אם אתה עושה את הצילום ספציפית, ואני עושה את זה בעצמי, כשאני שולח מישהו לפנומותורקס, כשאני שולח מישהו לצילום בשביל פנומותורקס, אני לא סתם מסתכל על הצילום, וואלה מה אני חושב כאן, אני ספציפית מחפש, יש נומותורקס, אין נומותורקס. אם אתה מסתכל על הצילום בצורה הזאת, אתה לא תפספס פנומותורקס. עוד כמה טיפים איך לא לקבל תביעה.
אמרתי בהתחלה, be nice to patient. זה מוכרח בספרות, זה קל לעשות כשהחולה בעצמו הוא נחמד, ושזה החולה הראשון שאתה רואה ביום, ואתה עכשיו שתית קפה ואתה מרגיש טוב, יכול להיות יותר קשה לעשות באמצע משמרת לילה אחרי שראית כבר 20 חולים, אבל צריכים להיות נחמד, וצריכים להעביר לחולה, ושהחולה יבין שאתה בעדו, אתה שם בכדי לטפל בו. Don't be arrogant, לא להיות יוהרה, לא להיות עם אף בשמיים, לא לחשוב שאתה יודע הכל, להיות נחמד. יש עוד טיפ שאני מעביר לכם, call patient back. יש לנו מערכת בטרם שבקלי קלות אפשר להתקשר לחולים, לשאול בשלומם, לשאול איך הם, זה רפואה טובה, זה להיות אנושי, זה אפשר גם ללמוד הרבה מזה, וזה גם יכול לעזור לך לא להיות נתבע, לא לקבל תביעות. מבחינת תיעוד, כמובן צריכים לכתוב מה אתה חושב. אני תכף אגיד לכם מה הכוונה פה. document follow-up, זה חשוב בכל מקרה של רפואה דחופה, על כל מתאר של רפואה דחופה. אם אתה שולח מישהו הביתה, אתה צריך להגיד, אתה לא הולך הביתה והכל יהיה בסדר לנצח. אתה אומר, לדוגמה, חתך באצבע ויכול להיות חתך ברצועה, כמובן אם אתה חושב שיש חתך ברצועה אתה שולח אותו למיון, אבל אתה אומר לו אני כרגע לא רואה חתך ברצועה, אלא זה מאוד חשוב שאתה תראה אורתופד בקופת חולים תוך יומיים בכדי לבדוק שוב את הרצועה, אתה אומר לו את זה, אתה כותב את זה. מבחינת האמירה פה, document what you are thinking. הדוגמה שאני תמיד נותן זה מישהו עם כאבים בחזה. כמובן, אנשים עם כאבים בחזה לפעמים כן שולחים אותם הביתה. אפילו הרוב בטרם אנחנו שולחים הביתה, צריכים לתעד למה אתה שולח אותה הביתה. אתה כותב מילים. החולה עם כאבים לא טיפוסיים. החולה עם heart score נמוך. החולה בלי שינוי ב-AKG וטרופונין שלילי, והוא אומר בוודאות שהכאבים שלו הם לא דומים לכאבים כשהיה לו בעיה קרדיאלית. אתה כותב את זה, אם אתה כותב את זה אתה מגן על עצמך. והיה וחס ושלום יהיה מקרה שאותו חולה כן היה לו בעיה קרדיאלית, ואתה תקבל תביעה. קודם כל אם אתה כתבת את זה ותיעדת כמו שצריך, הסיכון לקבל תביעה הוא פחות, אבל גם אם בסופו של דבר אתה כן תקבל תביעה, אתה יכול להגן על עצמך, שאתה חשבת על הסיכון, הבנת את העניין וקיבלת החלטה הגיונית לא לשלוח אותו למיון. עוד כמה מילים אף פעם לא להגיד בטרם. כמה מילים שאסור להגיד בטרם, ואם אתה זוכר את הדברים האלו, אתה תקבל גם פחות תביעות וגם פחות תלונות. לא להגיד בטרם לחולים אין לך כלום. החולה בא, יכול להיות שאתה חושב, למה אתה פה, אין לך משהו מסוכן, אבל אתה לא תגיד לחולה אין לך כלום. למה? הוא יבין בזה שאתה לא לוקח אותו ברצינות. ואם כן פספסת משהו, אתה בבעיה. פשוט לא להגיד את המילים האלו. המילים האלו צריכים לרדת מהלקסיקון שלנו, לרדת מהמאגר מילים שלנו בטרם. אותו דבר, לא להגיד לחולה, לא היית צריך לבוא. אתה לא צריך להגיד לו את זה, יכול להיות שזה האמת, אבל לא להגיד את זה בראש שלו, הוא היה סיבה טובה שהוא בא, לא להגיד את זה. יש עוד מקרים שאנחנו ראינו בטרם, שאומרים פשוט לחולה, לכו למיון, לא צריך תיק פה, אני לא יכול לעזור. כל מקרה שמגיע לטרם צריכים לפתוח תיק, אם זה מקרה שצריך מיון, אז להפנות אותו למיון, אבל לא להגיד בלי תיק, יאללה, לכו למיון, אנחנו לא יכולים לטפל בך כאן. עוד דבר שאנחנו צריכים להבין מבחינת קולגליות, אף פעם לא להגיד לחולה, הרופא משפחה שלך לא יודע מה הוא עושה, לא מבין, לא יודע מה לעשות, למה הוא שלח אותך, הרופא משפחה שלך טועה, הוא רשלן, לא להגיד דברים האלו, גם מבחינת קולגליות, גם זה מעלה את הסיכון שלך לקבל תביעה, בגלל שזה מראה שיש אי השוואה או אי התאמה
ברפואה עצמה. Recurring themes in term lawsuits, דיברנו על רוב המקרים האלו, אני רק אעבור במהירות. testicular torsion, מקרים של torsion שפספסנו, איך לא לקבל תביעה בזה, document carefully the cremasteric reflex, document carefully באיזה שעה התחילו הכאבים. אנחנו יודעים שהאשך יכול לחיות 6 שעות אחרי torsion, אז לדוגמה מישהו בא עם כאבים באשך וזה כבר 24 שעות, אז גם אם יש לו torsion זה לא הבעיה שלך. מה זאת אומרת זה לא הבעיה? זה כמובן רפואית הבעיה, אבל הוא לא יכול לתבוע אותך ולהגיד איך פספסת, הרי החולה בעצמו לא בא בזמן. אז לכתוב באיזה שעה, לכתוב את זה ברור בתיק, באיזה שעה התחיל הכאבים באשך. ושוב אני אומר, כמו שאמרתי לפני כמה דקות, אם יש acute unilateral testicular pain, כאבים באשך אחד שהוא אקוטי, הוא צריך אולטרסאונד, נקודה. זה דוגמה, זה תמונה של אשך נקרוטי, אנחנו כמובן לא רוצים להגיע לזה. cremasteric reflex הוא דבר מאוד חשוב בבדיקה, פשוט לעשות גירוי לירך, הירך באותו צד של האשך, ורואים שהאשך עולה. הוא לא 100%, אבל הוא קרוב ל-100% בכדי לשלול testicular torsion. אז אם בדקת cremasteric reflex ותיעדת cremasteric reflex והוא תקין, הסיכון שיהיה testicular torsion הוא קטן מאוד. הוא לא 0, אבל הוא קטן מאוד והוא חלק חיוני והכרחי של הבדיקה. missed MI, דיברנו כבר, אם עשית EKG אחד בטרם, תעשה עוד EKG בכדי להשוות, ואמרנו כבר של מקרים של כאבים ברום הבטן, או כאבים של הקאות, גם כן מצריכים EKG. אם אתה לא בטוח מה יש ב-EKG, להתייעץ עם רופא אחר במשמרת, או להתייעץ עם הכונן, ו-delayed troponin, אם יש למישהו גם או קליניקה של MI או EKG של MI, לא להשאיר אותו בטרם לטרופונין. זה תמונה שדיברנו לפני כן, retained foreign body, זה מקרה שרופא שתפר חתך, אלא מה? הוא השאיר בתוך האצבע גוף זר, וקיבלנו תביעה על זה. הדרך לא לקבל תביעה, שוב, כמובן, לחשוב על גוף זר, לצלם, להוציא גוף זר, אם יש כל חשד להגיד לחולה שיש את החשד ולשלוח אותו למעקב של אורתופד, של אולטרסאונד, בכדי לא להשאיר בגוף של בן אדם גוף זר. אנחנו יודעים שבנינו פופ-אפ בשביל זה, שצריכים לתעד בכל מקרה של חשד לגוף זר, בכל מקרה שאתה תופר משהו בגוף, צריכים לכתוב גוף זר הוצאתי, גוף זר הוסר, ואם יש חשד לגוף זר שאתה אמרת לו את זה. אז אנחנו עשינו את זה בשבילכם קל, בשביל התיעוד, אבל זה לא רק תיעוד, גם צריכים לעשות רפואה טובה, לחשוב על זה ולתעד. פצע נבדק, אין חשש לגוף זר. עוד recurring theme שדיברתי בהתחלת ההרצאה, tendon laceration, זה דוגמה של הפלקסור טנדין. אם יש חתך של הפלקסור טנדין, זה כמובן ניתוח שעושים תיקון לפלקסור טנדין. זה לא מטרתנו בטרם, המטרה שלנו בטרם זה לאבחן tendon rupture, חתך של הרצועה. אם יש כל חשש, דיברתי כבר על מה לעשות. אם יש חשש שאתה באמת רואה את ה-tendon laceration, לשלוח אותו למיון, אם לא, דיברנו כבר על מעקב. גם פה בנינו לכם פופ-אפ, והמטרה היא לא רק לעשות קליק קליק קליק, המטרה היא להבין על מה אתה מתעד. צריכים לתעד שהפלקסור דיגיטורום פרופונדוס הוא תקין, פלקסור דיגיטורום סופרפישיאליס הוא תקין, אקסטנסור טנדנס תקין, ועוד דבר שלא דיברתי לפני כן, אם יש כאבים משמעותיים בתזוזה של הרצועה, יכול להיות partial tendon rupture, גם זה צריכים לתעד וגם זה צריכים להגיד לחולה. במילה אחת, tendon lacerations, לשלוח לבית חולים. אם יש חשד ל-tendon laceration, emphasize and document follow-up and chance of tendon laceration. עוד pop-up, appendicitis reminders, דיברנו על זה כבר, לא לפחד לכתוב את הריבוע השני. אם מישהו בא עם כאבי בטן ויש כל חשד, אפילו הכי קטן, שיכול להיות לו
דלקת פתו סרטן, לכתוב יש עוד סיכוי שיש דלקת פתו סרטן. אם אתה כותב את זה בתוך המערכת, אתה תקבל פופ-אפ להזכיר לך לציין את זה בתיעוד ולהגיד לחולה, ולא רק זה, אלא בדף שחרור שהחולה מקבל או בכתב או באלקטרונית ב-SMS, הוא יקבל מלל שכתוב שהרופא חשב שכרגע אנחנו לא חושבים שזה אפנדיציט, אבל זה לפעמים יכול להיות התחלה של אפנדיציט, ולכן צריכים לחזור. זה מגן על עצמך. אני מזכיר לכם, אם אתם חושבים שיש כל חשד, אפילו חשד הכי נמוך, אז זה לא בושה, ההפך, זה מגן על עצמך לתעד את הריבוע. יש סיכוי שזה התחלה של דלקת פתו סרטן, ואז אתה מוגן בתיעוד. ברוב המקרים אני ממליץ ללחוץ על הכפתור הזה, ואז החולה במלל של המכתב שחרור מקבל מלל כזאת. טכיקרדיה, דיברנו על זה כבר, אנחנו יודעים שבספרות מישהו שאתה נשלח הביתה, שאתה שולח הביתה עם טכיקרדיה לא מוסברת, יש לו סיכוי יותר גבוה למוות. פשוט מישהו שנשלח הביתה מהמיון ולא יודעים את סיבת הטכיקרדיה, יודעים שזה יכול לגרום ל-unanticipated death. מי שמעוניין לקרוא על זה, אני מאוד ממליץ לקרוא את המאמר הזה, זה מאמר ישן אבל מאמר מאוד חשוב ברפואה דחופה מבחינת ניהול סיכונים. אז תראו את המאמר של סקלר, unanticipated death after discharge home from the emergency department. יודעים שמישהו שאנחנו שולחים הביתה בדרך כלל טכיקרדיה, אבל יכול להיות גם abnormal vital signs אחרות, יש לו סיכוי גבוה למות תוך שבוע אחרי ששולחים אותה הביתה. המאמר הזה היה בקשר למיון, אבל זה נכון גם לטרם. אנחנו גם עוד דבר שלמדנו מהמאמר הזה, שאם אתה שולח הביתה מישהו עם psychiatric problem, יש לו גם סיכוי יותר גבוה למות. Pediatric assessment triangle הוא שלושה דברים, appearance, breathing and circulation. צריכים לתעד שהם תקינים בתינוקות ובילדים, ואם הם לא תקינים, זה מקרה שצריכים לשלוח למיון, בטוח לא לשלוח הביתה. יכול להיות מקרים שאתה יכול לתקן את המצב בטרם, אבל שוב, אני מבקש מכם, זה לא פופ-אפ שצריכים פשוט לעשות קליק קליק קליק, זה פופ-אפ שצריכים לחשוב, בגלל שזה מיועד להגן על עצמכם, להגן על חולה, וזה מבוסס לצערנו הרב על מקרים של תביעות, אבל יותר משמעותי מתביעה, מקרים של תחלואה ותמותה שהיה לנו. אז לזכור את זה. Conclusions, זה שלצערנו המצב של התביעות בארץ עולה, יש יותר דיונים או יותר דיונים משפטיים ויותר תביעות ברפואה בכלל בארץ, ולכן כל רופא שמתעסק ברפואה, ובטרם גם כל רופא וגם כל מישהו שמתעסק בצוות הפארה-רפואי צריכים לדעת איפה הסיכון. המטרה של ההרצאה הזאת הייתה לעבור על הסיכונים, להבין איפה הסיכונים, ואם מבינים איפה הסיכון אפשר למזער את הסיכון, להוריד את הסיכון, ולעשות את זה כך שלא נקבל תביעות. אני מודה לכם על ההקשבה, ושיהיה בהצלחה לכולנו בטיפול של החולים שלנו. רשימה של התביעות שקיבלנו, שבזה שוב אני מזכיר לכם, הרשימה הזאת הוא משהו כמו 90% מכל התביעות שקיבלנו בשנים האחרונות. lacerated tendon, foreign body retention, טכיקרדיה שנשלח הביתה, בעיות שאנשים שנשלחו למיון או שלא נשלחו למיון בשבת, gastric bypass patients, injection sites שהיו צלוליטיס או שפגעו במשהו מתחת למחט, neonatal transportation, פיסוס של אפנדיציטיס, שטיפה של האוזן, irrigation, missed MI, בעיות בטרנספר בין מרפאות, testicular torsion, בעיות שפספסנו את התיעוד ולא עשינו נכון, pediatric assessment triangle ונומותורקס. אני מודה לכם על ההקשבה, הרצאה סופר חשוב.
חשוב רפואית, בגלל שכמו שאמרתי, בסופו של דבר אנחנו רוצים לעשות רפואה טובה, והרצאה משמעותית בכדי להגן על כל רופא ורופא, להגן על כל פרמדיק, כל אח, כל אחות, בכדי לא לקבל תביעה. אני מודה לכם על ההקשבה, וכמו שאמרתי, שיהיה לנו בהצלחה ורק טוב בטיפול של החולים שלנו. תודה רבה.